כן, על סלילי היום הדין האלה. זו הרצאה בטד של פיטר דיאמנדיס, מחלוצי הטיסה הפרטית לחלל, טד כאמור אותה לשיתוף הרעיונות וההרצאות. הוא מדבר בהרצאה שלו על הטכנולוגיה ומדוע הטכנולוגיה תוביל אותנו לעידן השפע. אין להרצאה הזאת קשר ישיר לתחום העיסוק שלו בחלל, אבל הוא אומר, למרות שהמצב נראה לנו שחור וכל האסונות שהוא הביא כאן בתחילת ההרצאה, הטכנולוגיה מוליכה אותנו לעידן של שפע, של שלום, וזה יקרה באמצעות הפיכת משאבים נדירים לזמינים יותר, משאבים כמו אנרגיה, מים ומזון. נשמע מעניין ביותר, הרצאה בהחלט מומלצת. ערב טוב, אביעד עברי. ערב טוב. איש משרד החוץ, האגף לקשרי תרבות ומדע, וזו הקלטה שאנחנו שומעים מתוך אתר Culture Buzz Israel. אנא ספר לנו, מה זה האתר הזה? עמוד הפייסבוק וערוץ היוטיוב, Culture Buzz Israel, מיועדים להפיץ את שמעה של התרבות הישראלית ברחבי העולם. התחלנו בכך לפני כחצי שנה. ואני שמח לבשר לך ולמאזינים שמאז זכינו להרבה לייקים מרחבי העולם, שאחד הנתונים הכי מפתיעים שרבע כמעט ממספר הלייקים מקורם בעולם הערבי והמוסלמי. זה בעצם אתר שנועד לחשוף את התרבות הישראלית על כל גווניה, להציג מבצעים, יוצרים, כותבים ולחשוף אותם לעולם הרחב, לאו דווקא לקהל הישראלי. בהחלט. האתר מכוון לחו"ל. האגף לקשרי תרבות ומדע מתמחה זה שנים ארוכות בסיוע לאומנים ישראלים לצאת לחו"ל ולהצטיין שם. אנחנו גם מארחים בארץ מדי פעם לחשיפות על פי המוזות השונות, קולנוע, מחול, מוזיקה, והחלטנו, במקום לעשות חשיפה פעם בשנה, במקום להסתפק באומננו שמרבים להופיע בחו"ל ובהצלחה רבה, גם להקים את העמוד שיבצע בעצם חשיפה לאורך השנה כולה. וזה מה שאנחנו עושים. כן, אני שמח לומר שהעמוד הוא אינטראקטיבי, זאת אומרת, אנחנו מקבלים תגובות. אחת התגובות האחרונות שהעלינו היה לרעיון שקיימנו עם ריטה. היא הגיעה מפקיסטני, שמעיד על עצמו, כתב על עצמו שהוא בן המיעוט דובר הפרסית בפקיסטן, ואנחנו מאוד שמחים על הדיאלוג הזה. כן, מגיעות תגובות מכל העולם. תגובה אחת שמאוד חיממה את ליבנו הגיעה מבלוג איטלקי שמוקדש לספרות ישראלית, ובעקבות התגובה אפילו הענקנו רעיון כתוב והוא תורגם לאיטלקית והוצב על הבלוג. בואו נשמע עוד קטע מתוך האתר שלכם, בבקשה. Kathleen, you are the winner of The Voice Israel, so congratulations. Thank you. And you are basically, in Israeli terms... זה הרעיון עם קתלין רייטר, הזוכה בתוכנית The Voice, תחרות הכישרונות השירה. למעשה, מדוע אתם מסתפקים בפייסבוק ובערוץ יוטיוב ולא בונים אתר שיעמוד בפני עצמו? הגענו למסקנה שבזכות האינטראקטיביות
והיות ובפייסבוק אתה רואה מה שאתה לא מסוגל לראות באתר רגיל, וגם בגלל הדינמיקה וגם בגלל הקצב המאוד מיוחד ומאוד מהיר שיש לפייסבוק, שכל עוד מדובר בתרבות ישראלית וכל עוד מדובר בעדכונים שוטפים של מה שקורה כאן, וקורה כאן המון, הרבה יותר מבכל מדינה אחרת יחסית לגודל, אין יותר מתאים מהפייסבוק, אין יותר מתאים מהיוטיוב. אם יורשה לי רק, זה הזמן לציין לטובה את המחלקה לדיפלומטיה דיגיטלית שלנו, מחלקה די חדשה שבעצם מתחברת לשינויים ולהתפתחויות בעולם התקשורת. מאוד פשוט, פשוט לפנות אלינו, להציג את מרכולתם. גילינו שבפייסבוק הקלפים המנצחים הם קלפים ויזואליים, אודיו ויזואליים, קליפ טוב, תמונות מעניינות, ואנחנו נשמח לחשוף. אתם גם מסייעים לאומנים בהפקה? ממש לא, ממש לא. אנחנו משאירים את זה להם. ואנחנו מאוד גאים בתוצאה. עכשיו, הזכרת את זה שכמעט רבע מהפונים שלכם באים מהעולם המוסלמי, העולם דובר הערבית. האם התכנים גם פונים אל הקהל הזה? האם אתם משלבים למשל אומנים ערבים ישראלים, או תכנים שקשורים איזשהו שיתופי פעולה עם מוזיקה ערבית? אנחנו פנינו, ואנחנו בהחלט מתכוונים להשקיע יותר. בנוסף להפצת שמעה של התרבות הישראלית ברחבי העולם, אחד הדגשים שאנחנו שמים בעמוד וגם בערוץ, זה החיבור שלנו עם תרבויות אחרות, מה שאנחנו קוראים גשר תרבותי, גם עם שכנינו וגם עם תרבויות אחרות. איך אתם בעצם מצליחים להגיע לאותם אנשים בחוץ לארץ? הם מגיעים אלינו, הם מגיעים אלינו, זו באמת תעלומה, כי פייסבוק מאפשרת לכל בעל עמוד להציץ בסטטיסטיקה, וכך גם גילינו שיש לנו חובבי באז באינדונזיה, בפקיסטן. תרם, אנחנו קיימים רק חצי שנה, אנחנו אוהבים לחשוב על התקופה הזאת כעל תקופת הרצה, אבל אנחנו בהחלט לומדים תוך כדי התקדמות, ונשמח תמיד לשכלל, לשפר ו... נראה שיש לכם מוצר מאוד מבוקש, כלומר, בלי פרסום, בלי שום דבר, בעצם רק מפה לאוזן או מלייקים. אנשים מצליחים להגיע והרבה. כן, ואני חושב שהסיבה לכך היא האיכות המדהימה והמגוון של התרבות והיצירה האומנותית הישראלית, ששמעה הגיעה כבר למקומות רחוקים בכל רחבי העולם. אולי כדי לעשות דבר כזה גם פנימה לתוך הארץ. זה לא התפקיד של משרד החוץ. מה שכן, דיברת על מקומות רחוקים, אבל למעשה האתר כולו באנגלית, בלי כתוביות בשפות אחרות. נכון, אבל בעקבות שיחתנו המקדימה, אנחנו בהחלט לקחנו לתשומת לב, ומאוד יכול להיות שבעתיד נשלב גם כתוביות בשפות אחרות. כלומר, אתם יכולים לעשות ערוצי יוטיוב לצורך העניין בצרפתית, בנורווגית, בפינית, ברוסית וכן הלאה, בלי מאמץ רב, זאת אומרת, רק להחליף את הכתוביות. כן, זה כרוך במאמץ וכרוך אולי באיזו הוצאה כספית, אבל בהתחשב במשימה אני חושב שזה בהחלט מצדיק. היה מקרה שקיבלנו פנייה ממשוררת ספרדיה שכתבה שיר ליום הזיכרון, והשיר היה בספרדית, ביצענו גוגל טרנסלייט, ראינו שהוא כשר, והעלינו אותו. אפשרנו לה להעלות אותו, כן. האם יש לכם איזושהי אינדיקציה אם אומנים ישראלים כבר קיבלו הופעות או עבודות בחוץ לארץ דרך האתר שלכם? אני שמח לבשר שרק היום, באמצעות נספח התרבות המאוד מוכשר שלנו באנקרה, טורקיה, העלינו לבקשת להקת מחול טורקית, שרוצה ללמוד מהניסיון הישראלי במחול מודרני, ארבע דוגמאות לקוריאוגרפים צעירים, על מנת שהלהקה הטורקית תבחר אחד מהם, והוא יישא, או שניים, והם יישאו וידריכו אותם, ויקרבו אותם למחול המודרני, ישראל סטייל. יפה, שיהיה בהצלחה.
תודה רבה. אביעד עברי, איש האגף לקשרי תרבות ומדע במשרד החוץ, והאתר Culture Buzz Israel, גם אותו אפשר כמובן למצוא באתר התוכנית שלנו, ג'יגאבט. תודה רבה וערב טוב. תודה, ערב טוב. ערב טוב, דן ביאסקי עם חדשות הטכנולוגיה.